אנחנו משתמשים בטכנולוגיות של מדעי המחשב בשביל מחקר במדעי הרוח. אנחנו חושבים שירושלים, עם כל מרכזי המחקר במדעי הרוח שיש פה, היא במקום צריכה להוביל את המחקר הזה בארץ. כרגע זה מחקר שהוא יחסית חדש בעולם, ובישראל כמעט ולא קיים. יש לנו קבוצת מיטאפ, Digital Humanities Israel, תחפשו אותה. יש לנו עוד שבועיים ביום שלישי, ב-7 בינואר, מפגש ראשון פה בירושלים, שיבוא ה-CTO של פרויקט השו"ת להציג את הפרויקט, אני חושב הראשון אולי ב-Digital Humanities בישראל, בטח הכי מתקדם. מתעסק עם בלשנות חישובית, יהיה גם מיקרופון פתוח שאנשים יוכלו לבוא ולהציג פרויקטים שלהם. נשמח לראות את כולכם, אז כמו שאמרתי, תחפשו אותנו במיטה פה בפייסבוק, Digital Humanities Israel, או שדברו איתי או עם סיני שיושבת פה אחרי, בסוף הערב. תודה.